if you were a filmmaker who wanted to do a dramatic film about somebody, a poet, let's say, but just incidentally a poet, it could be an unusual individual, you could take Sutzkever's life and you could take it from beginning to end, and it would be the most astonishing guide to the most dramatic moments in Jewish history of the 20th century. אני הייתי בן 17 אולי, משהו כזה, 17 וחצי. הייתי ביריד הספרים, בשבוע הספר, בכיכר מלכי ישראל, מה שהיה אז, מה שהיום הוא כיכר רבין, זה היה זמן קצר לפני שזה הפך להיות כיכר רבין. ובדוכן של עם עובד שלפתי שם ספר מספרי השירה של משורר שלא הכרתי, אברהם סוצקבר. פתחתי, התחלתי לקרוא שם ליד הדוכן והתאהבתי. נשבתי בקסמה של השירה הזאת מיד, ראיתי את זה מתורגם מיידיש, לא נתתי לעצמי שום דין וחשבון, היה לי די ברור למען האמת שמדובר בשורר שנספה בשואה, כי מה אני כבר ידעתי, הייתי נער תל אביבי שבשבילו יידיש זה היה נחלת העבר, ושואה, שואה. גוסי גוון in 1941, in der Zeit נשחיתי in ghetto, wenn ihr bin gelegen auf Abäudim behalten und bloß ein Nodellicht ist ein Reim von oben zwischen den Dachelkäs wo wir gesehen neben mir liegt ein Teuteroid ich gewinne heiß ich gewinne nacke sein Leib und untappen dich mit den Fingern ein stickele Keul wo wir genommen schreiben wie auf Papier ein Lied auf dem Leib von dem Teuter. אני חושב שיש כאן משהו של פיקוח נפש באופן הזה שבו סוצקובר כותב, ולכן זה אפילו אפשר לכתוב על גופתו של מת, ולא רק אפשר, אלא זה מהותי לשירה הזאת שלו. One of the things that Sutzkever did was to experience poetry as sanctity. He felt religion through the possibility of creating poetry, which was a higher form of being. So that when he came into the ghetto, what he continued to do was to hold to that higher standard. And what gave him the independence is that the Germans can destroy anything, but nobody can destroy good poetry. יום אחד הייתי בבית של ההורים שלי, הייתי כבר בן 18 וחצי, משהו כזה. הטלפון מצלצל, אני מרים. ואני שומע מהצד השני קול של איש זקן אומר לי, שלום, אפשר לדבר עם דורי מנור? ואני אומר, כן, מי זה בבקשה? והקול אומר לי, הוא מדבר אברהם סוצקבר. ואני זוכר את ההלם של פתאום מגיע קול מן העבר האחר. מישהו שהייתי בטוח שהוא מת. סוצקבר קבע איתי פגישה. כובד הראש הגורלי, ממש גורלי, שבו הוא התייחס לשירה, זה דבר שהמם אותי, לא ראיתי דבר כזה קודם. וזה דבר שאימצתי לעצמי מיד, ברור היה לי שזאת הדרך. שירה זה דבר שמציל חיים. השירה שלו הצילה את חייו.
בשיאה של מלחמת העולם השנייה, מפלס את דרכו מטוס קל סובייטי לעבר שטח הכיבוש הגרמני סמוך לווילנה במשימת הצלה. הטייס מנסה לנחות על פניו של אגם כפו. אך מכונות העירייה של הגרמנים מפלחות את כנף המטוס. שבועיים מאוחר יותר נשלח מטוס סובייטי נוסף למשימת ההצלה. הוא נוחת ביערות הסמוכים לווילנה הכבושה, ובמבצע נועז מובלים אליו דרך שדות בוקשים צפופים זוג פרטיזנים, אברהם סוצקבר ואשתו פרדקה. לסוצקבר היה ברור כשמש שהוא לא ימות. הוא היה משוכנע שכנוע עמוק מאוד שהוא, בניגוד לשאר בני האדם, לא ילך לעולמו מפני שיש דבר ניסי, נבואי, אלוהי, שהוא זכה בו. וזה השירה. בשטר כסיז דרכו יחפון ליד, דרכו יחפון ריתם, הובר זכי ברצייק, אין 1944 מרץ, ון יחוב גדרף, זיין דיקים פרטיזני שוולדר, הריבר גיין, המיננפלד, ובו יסליגן דימינס, עוד כן אני גבוס. אי ריר, איסטוית, ניסטל, ניסלם. הוא עצם עיניים, עם פרייד ככה שעונה עליו, והלך על החיים ועל המוות, לפי משקל של שירים. הוא אמר לי, חלק מהזמן הלכתי באנפסטים. טטטם, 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 טטטם. וחלק מהזמן הלכתי באמפיברחים. ובקיצור, לכל חלק משדה המוקשים הזה, היה משקל משלו, פרוזודיה שלמה של הצלת חיים. ובחריים גינו מני זיך הניגן, ונעות אין ריתם פון ינם ניגן, בניחי גיינגן הקילומטר לנג איבר מינפלד ונרבנה ריבר. חודשים אחדים שקדמו למבצע הדמיוני, כותב סוצקבר את הפואמה כל נדרי. קובץ שיריו מוברח על ידי חבריו הפרטיזנים הסובייטים למוסקבה, ושם הוא מתקבל כעדות ראשונה מצמררת להשמדת העם היהודי. סטלין מצווה על אנשיו להציל את המשורר. עם הגיעם של אברהם סוצקבר ופרד כאשתו למוסקבה, הם מתקבלים בהתרגשות רבה. המאמר הראשי בעיתון המפלגה פראבדה מכתיר את הצלתם כניצחון האדם. What he did is to create this idea of himself, one might say the myth of himself, as the poet who was born in Siberia. If you look at the word Siberia, the representation of Siberia, it's almost entirely frightening, dangerous, unpleasant. The jailhouse of Russia. Sutskever grew up there. So to him, Siberia is a wonderland. The snow sparkles like diamonds. It is a place where you are in touch with nature, with no mediation between you and nature. So it's as if you touch God directly. It's almost as if he feels himself as a new Avraham. His name is Avram. He was the Avram of the North. He was born out of nothing. It's almost like self-created. Die Wurzeln von der Finsternis bedarf ich nicht. Ich bin ein Sonnenkind. Ich bin allein das Leben und Spuren von einem Silberfuchs in Schnee ist mein Sekorn. Sutzkewer hat gelebt, damals schon knapp 90 Jahre, und sein Sekorn
וסירות אופגהית פון הגנץ לבן, היסט שפורים פון הזילבר פוקס אין שני. ליכט גקייפלט אף ליכט. דוסי דרונב, דוסי דרסוף. ודוסי סוצקביר. די אנטלק ודוסי סוצקביר, אז מלאנטוס וירט ממש ליכטיק אין די אויגן. בן 30 אבי, ולבבו נבקע את כניגן ניגון של לוי יצחק על כינורו בשעת ארבעים. כמו תינוק פרקס זה כינורו על זרועו, ולשונו כאבן השואבת, משכה אליו את מרחבי עולם. There is one other person in his self-creation of Siberia, and that is his father, who dies when he is a boy of seven. And that becomes part of the story of his poetic birth. He accompanies his father to his graveside. And as he's standing by the site of his grave, when his father is being lowered into his little hut in the ground, his little hut in the snow, the boy feels that he wants to jump in after him. But at that very moment, a dove comes out of his bosom and flies up towards the sun, and the boy follows this dove upward into the sun, and that is the birth of poetry. Oh, Abba, איפה העולם נגמר? אני דורש הסבר כפילוסוף. מעבר לבקתה על ראש ההר, במקום שקיעת השמש, שם הסוף. ואבא לא שמע ולא ראה, אך כשכוכב נופל מתוך האור, אני יוצא החוצה ונברא כשלג בין לפלא ולאור. אם לפני המלחמה סוצקבר היה משורר הבריאה נגיד, אז אני חושב שההתוודאות שלו אל המוות הפכה אותו למשורר גורלי. לאחר מות האב, עוברת משפחת סוצקבר, האמא ריינה, אברהם בן השבע, ושני אחיו, אתול ומשה, לווילנה, שבשליטת פולין. בזכות המפגש עם סוצקבר החלטתי שאני מוכרח ללמוד יידיש, ונסעתי לווילנה. לא העזתי לספר לו מראש, כי הוא עצמו לא חזר לשם. הוא עצמו הייתה לו, להגיד רתיעה זה אנדרסטייטמנט, הייתה לו תחושה מאוד מאוד קשה וטרגית לגבי המקום שבו הוא גדל. רק כשחזרתי משם, אמרתי לו, אברום, אני הייתי בווילנה. ואני זוכר את המבט שלו באותו רגע, שהלך והצטעף ונמלא דמעות, והוא הסתכל עליי ואמר, היית בווילנה? בווילנה שלי? והתחיל לבכות. Vilna was really Irva Aim. It was really the Jerusalem of Lithuania. It really felt like the cultural hub of the Jewish world. And that's where this whole group of young poets and artists began to consolidate, and they called themselves Young Vilna. אלה היו אנשים שהיו שייכים באופן מאוד ברור לסוציאליזם היידי. לסוציאליזם שהוא לאומי, יהודי, נאחז בלשון ובתרבות, אבל הוא חברתי במלוא מובן המילה. וסוצקבר עסק בנוף, בחוויות שחרית, ביער, בנחלים. On a certain memorable morning, Sutzever comes to be auditioned. Curiously enough, he knew exactly what the poets of Jung Vilna were writing. He knew how to write that kind of verse. Did he do that? Not at all. He comes to the group and he reads them these poems about Kyrgyzian friends and about a snowman in Siberia. Dichtung durch die Harmonie von alles Tieres, der Scholem zwischen Tod und Leben, die Verknassung von Form und Inhalt, von Ethik und Ästhetik. Schmerke Kaczyginski says to him, Abrasche,
Die Zeit ist von Stoll, nicht Kristall. And Sutzkever often repeated this. It's a time of steel, not crystal. Jüdischer Dichter darf bringen in sein Gesang jene heilige Schönheit, was gibt Koyach zu leben. הוא פשוט המשורר הכי מוכשר שחי כאן. אין בעניין הזה שום, לי אין שום ספקות. במחצית השנייה של המאה ה-20, למרות שהיו כאן עדיין אלתרמן ושלונסקי, הוא היה המשורר הכי מבריק והכי מוכשר שחי כאן. הוא רק כתב בשפה שהציבור לא הבין. חיים של בדידות גדולה. אתה משורר גדול שהסביבה שלך לא קוראת אותך, לא מכירה בגדולתך. בעצם לא יודע מי אתה. היידיש של סוצקבר היא היידיש המשוכללת ביותר שנכתבה אי פעם. התרבותית ביותר, הווירטואוזית ביותר, המושלמת ביותר. וזו הייתה, זה היה ארמון קריסטל נפלא. מי שמצליח להיכנס לארמון הקריסטל הזה מסתנבר. אבל חומות גבוהות. ושהמתרגמים, אני ביניהם ואחרים, מטפסים עליהם איכשהו. אבל להגיע פנימה זה מאוד מאוד קשה. וזה מה שהפך אותו למלך ספרות יידיש במחצית השנייה של המאה ה-20, אבל באותה מידה בודד אותו. ב-24 ליוני 1941 כבשו הגרמנים את וילנה. קהילת יהודי וילנה המפוארת מובלת לתוך שטח מצומצם בעיר. 40,000 איש נדחסו בתוך 6 רחובות שנקראו מעתה גטו וילנה. מבצע ברברוסה, וילנה נכבשת. וישנו הכיבוש הגרמני, יצירת הגטו, וההשמדה הפרימיטיבית, מרכאות איומות, של היהודים עדיין על ידי עוצבות ירי. שולחים אותם ליער עם קבוצות של חיילים ויורים בהם. כשני שליש מיהודי גטו וילנה נרצחים בחודשים הראשונים של המלחמה. פונר, גיא ההריגה הסמוך לוילנה, הופך לסמלה המבעית של השמדת ירושלים דליטה ויהדות אירופה בכלל. לנגד עיניי ראיתי את אמי רצה עירומה בשדה מושלג, והדם החם המטפטף מליבה הירוי מתחיל לנזול בחדרי ולחתר אותי כמו טבעת. אמצא במקומך קוטונתך הפרומה, אמץ אמצנה אל לב בכלימה. היו לי קראיה יומי ולילי, שוליה מסור בלבבי, על אליי. אקרא הבגדים מעליי, ובדמי לתוכה אכנס כנכנס אל עצמי. שוב אין זו קטונת, זה עורך, שנהר, מותך הכפור הוא, מותך שנשאר. את דוברת עליי, ודברך תנחומין. ניתן מי כן, סיזזין. זהו חן, זהו חן. Und unser Zetelum nimm on vergerecht. Als du bist voran, bin ich euch, sei wie sei. Wie der Joder von Infloim vermogt schon dem Bäum und die Nest und dem Vogel und alles was dabei. So, child, don't say that everything is over. Als du bist voran, if you're still here, I am here all the same. In the same way as the core of the plum contains within itself the tree and the nest and the bird and everything else beside, right? And this is dated in the Vilna ghetto, October 1942, after the death of his mother.
בינואר 42, כאשר שני שלישים מיהודי וילנה נרצחו בפונר, יוצאת יוזמה להקים תיאטרון בגטו, שבהתחלה היא נתקלת בהתנגדות מאוד מאוד ברורה. מפיצים כרוזים כתובים ביד, אפבי סוילם מחט מנישקן תיאטר, בבית כפרות לא עורכים תיאטרון. ובינואר 42 עושים את הערב הראשון, שסוצקבר הוא המופקד על בחירת החומר. Unzwischen sie alle, die Lehrerin Mire, a Kind auf ihr Ohrem, a gildene Lire, a Kind auf ihr Ohrem, beim Händel a Zweiten, a rum die Talmidim, begleiten, begleiten. Sie lehen sich scholem Aleichem Sameise, es finkeln die Kinder und lachen bis Meise, sie flirrt sie mit Bläuenke Stenge, sie zäpft, und כמובן שאני גם כן הגעתי לערב הראשון שהוא קרא, ומה שאני זוכרת, וזה אי אפשר, זה נחרט ככה, כאשר הוא סיים את הקריאה, ואני יצאתי כבר ללכת לחדר שלנו, על הבא איפה שגרנו, בגטו, זה גם סיפור. לא נראה הנוף של הגטו כפי שנראה בהתחלה, וגם לא הייתה לי תחושה של הרעיות של החיים שלנו. משהו חיזק בי, משהו היה אחר. Schön 60 verblieben, und Schwester und Mamen. Die Lehrerin Mire ist alle zusammen. Sie ist neu in Tajontef, ist teibelach Kinder. A Vorstellung darf man beweisen, geschwinder. beim lehenen Peretzes dritte Matone, hat untergesägt das Gebei des Akone, sie haben gehabt, und Fartog ist geblieben, von 130 bloß Mire und Sieben. היא ממשיכה ללמד עד הרגע האחרון, והיא צועדת עם כולם בסופו של דבר, גם היא לפונר, והמשורר מתאר אותה כאילו יוחזת ביד הגילדנה לירה, והוא מחורז את זה עם מירה. גילדנה לירה, נבל זהב. וזה ילד שהיא מחזיקה על הידיים. בעברית תרגם את זה מלצר, קודם כל ילדה, וחוץ מזה ספר תורה. אז כל הכבוד לאסוציאציה היהודית, אבל הוא התכוון, אני הולך בתוך זה, בתוך תהלוכת המוות, עם נבל הזהב שנתן לי אפולו. עם הנבל של השירה הקלאסית, במלוא מובן המילה, וכך כתובים השירים. סוצקבר קרא לביתו הצעירה מירה, על שם המורה מירה, ואני חושב שהוא לא טבע אותה באיזה מין חותם טרגי של המורה מירה שנספתה בפונר או נדונה למוות. אני חושב שהוא באמת ראה כאן את הגלגול הזה של השושן שקמל בסתיו ופורח שוב באביב, ואני חושב שמבחינתו זה ההתחדשות המתמדת של הטבע ושל העם הזה. סוצקבר, הרגע יסגפן וישטרן, או בכזי אונגחפט אין מיין ציין, ונבן זי אום אויף גאקטיר קרן, עוד אויף מיר אשפריץ גטון, הכן יגרייך גוויין.
זה שולחן העבודה של אבא. במקום הזה הוא ישב וחשב איך לכתוב, איך לתקן, תמיד הוא שינה שורות שכתב מחק, כתב מחק, עד שהוא היה שלם עם השורה, ולאט לאט יצאו, השירים יצאו לאור. הוא חסר לי, אבל אמי יותר חסרה לי, כי הייתי מאוד קשורה אליה. פרידה סוצקבר. כן, היא הייתה אישה מיוחדת במינה. היא הייתה האחות הרחמניה ביערות, בפרטיזנים. היא הייתה מנקה את כולם, את הפצעים, היא הייתה מתרחצת בתוך קרח שהיא שברה. היא הייתה מתרחצת, הייתה נקייה מאוד. והיא סחבה אותו על הגב, שהרגליים שלו קפאו בשלג. בלעדיה הוא לא היה יכול להסתדר. אם היא הייתה אמיצה מאוד, וחזקה מאוד, וטובה מאוד. כן? זאת אמי. שמרי ביתי, כל צעצוע, יהיו לך כולם אהובים. ואמא לא תם, על יצועה פרסייה להם כוכבים. עשב מתוק, תני כפליים לסוס הזהוב הרעב, ואל תשכחי ארדליים כשנשר הים ינשב. וגם פעמון, אם השכימה, תני לבובה בידה, לשום צעצוע אין אמא, והיא שם בוכה לבדה. שמרי עליהם מכל שבר זכור ליודיום יום הדין בובות בחורות מכל עבר אבל לא היו ילדים בובות בחורות מכל עבר אבל לא היו סוצקבר איבד גם את אמו, שנלקחה לפונר, ואולי הדבר הטראומטי יותר זה כמובן העניין של הבן. הנאצים, אחת מן הפקודות שלהם היה, ולא רק בגטו וילנה, שאסרו על לידות של יהודים. בעצם בכך זה היה גם עניין מעשי, אבל גם צו אין המשך ואין עתיד ליהודים. אשתו של סוצקבר הייתה בריון, הילד נולד, אבל הוא לא היה לו שום סיכוי, היו צריכים להרעיל אותו בבית החולים של הגטו. ציפון הונגר, ציפון גרויסר ליפשפט, נורן איידס, איזדר ביידיין ממה. Ich hab gewollt dich einschlingen, mein Kind, beim Fielen, wie dein Guffel kilt sich hopp in meine Finger. Gleich ich wollt in See gedrückt, a warme Glostei, fielen dich dem Übergang zu Kaltkeit. הכוח והפלא של השירה ושל היידיש התגלו בפניי בגטו וילנה. שם יכולתי לומר, החיים והמוות ביד לשון היידיש. השפה, היידיש שלי, הייתה השריון המחושף שעליו התנפצו חיצי המוות. באמצעות השיר, הייתי אפילו בגטו, אדם חופשי. He made a pact with the angel of poetry
The angel of poetry said to him, if you write brilliant verse that persuades me, I will protect you with a flaming sword. And if you don't blame me. העובדה שהוא כתב כל יום שיר, כמעט, בגטו, בתנאים זוועתיים, היא נתנה לו איזה מין חיזוק נפשי בלתי רגיל, בנסיבות נוראות. אמא נרצחה, ילד הוא מת, העולם התרסק מסביב, והוא כותב את השירים. He really felt that nothing could destroy the perfect poem. So if he could write that poem, that was survival. And that's why he dated many of the poems that he wrote in the ghetto. Before that, he had not been in the habit of putting the date of the poem, but who knew what the next day would bring? Wir haben wie Finger gestreckte durch Graten zu fangende lichtige Luft von der Frei, durch Nacht sich gezeugen, zu nehmen die Platten, die bleierne Platten von Roms Druckerei. Träumer bedarf nicht werden Soldaten und schmelzen auf Keulen dem Geist von dem Blei. Roms Druckerei was the largest Jewish publishing house in Vilna and it published the Talmud. בספרי הקודש היהודיים הרי אי אפשר היה לשנות את מספר העמוד. כי אז כל ההזכרות של זה תהיינה לא במקום. אז אפשר רק להגדיל את העמוד, להוסיף לו עוד פירוש ועוד שוליים ועוד דבר בצד הזה ועוד דבר בצד הזה, ונוצר מין עמוד גדול ולוח גדול מאוד של, של מתכת, של עופרת, שאז ככה היו מדפיסים. והנה הלוחמי המחתרת צריכים לקחת את הלוחות האלה, להתיך אותם ולהפוך אותם לכליים. Das Blei hat geleuchten beim Ausgießen Keulen. Mach schon, es zergangen an Ost noch an Ost. Aschure vom Bovel, Aschure vom Peulen. Gesotten, gefleizt in derselbe Kermos. Die idische Gewure in Wörter verheulen. Muss euch reißen, ist er die Welt mit der Schoss. מבחינת מה שסוצקבר עשה, אז הייתי אומר שהוא התיך את הקליעים האלה למילים שוב. זה תהליך בלתי פוסק של התחה ושל אלכימיה, הייתי אומר, שהוא הפך את הקליעים לזהב הזה של השיר. וזה לא כל כך משנה אם זה היה או לא היה. סוצקבר ראה את הדברים כך. כלומר, זה לא משנה מה היה במלחמת טרויה, אני חושב, משנה מה נשאר לנו בזכות הומרוס. Stand Gott sehr
משהו נורא קורה בשיר הזה. המנגינה המתוקה והידועה שכבשה את אירופה עוד בתוך המלחמה, וגם אנחנו שרים אותה בהשתפכות נפש, היא ההפך הגמור. קורה הדברים האלה. אבל אני לא אוסיף את כפית הסחרין שלי לדבר הזה. Unter deine weiße Stirn, תחת לובן כוכביך, או תחת כוכביך הלבנים, הושט אליי את ידך הלבנה. לא זיו, לא נוף רומנטי, אלא נוף של טירוף. וככה זה נבנה לאורך השיר. שט אליי את ידך הלבנה, meine Wörter sind in Tränen, המילים שלי עם דמעות, קח אותם בכף היד שלך, איזה ניסיון להגיע למגע עם אלוהים, תוך כדי ריצה במדרגות, בכמרתפים, על גדרות, תוך כדי טירוף. באחד באוקטובר 1941 לקחו מגטו וילנה 3,000 איש לשחיטה. בשניים באוקטובר החליפו בספרייה 390 ספרים. בשלושה ובארבעה באותו חודש טבחו ביהודי הגטו השני. בחמישה הוחלפו בספרייה 421 ספרים. בנובמבר הצטמצמה אוכלוסיית הגטו ב-40%, ואילו מספר הספרים שנקראו גדל כמעט בשליש. בסוף נובמבר 1942 הגיע מספר הספרים המושאלים בגטו ל-100,000. לכבוד זה ערכה הספרייה שחרית חגיגית. סוצקבר היה חבר בקבוצת סופרים ואינטלקטואלים יהודים בגטו וילנה, שנבחרו על ידי הנאצים להקים את בריגדת הנייר. הקבוצה נידונה למיין ספרים בבתי הכנסת, מספריות יהודיות כמו ספריית סטרשון, מארכיונים של ליבו, וכולם נשדדו עבור המכון לחקר השאלה היהודית בפרנקפורט, שהוקם על ידי האידיאולוג הנאצי, אלפרד רוזנברג, הכהן הגדול, של תורת הגזע העליון. מתי רוזנברג נבר וביקש למצוא כל מילה יהודית בקפדנות ובדייקנות, כפי שהגסטאפו חיפשו יהודים מסתתרים. בפרק זמן קצר יש למחות מעל האדמה 500 שנות וילנה היהודית. צריך להבין שהנאצים בצורה פרדוקסלית רצו לקיים חלק מן האוצר הרוחני היהודי כדי להראות אחרי השואה מה הם עשו. וכדי במרכאות לסדר את הספרים ולהחליט על מה אנחנו שומרים ומה אנחנו משמידים, הם ביקשו מן היודנראט לקיים קבוצה, בריגדה זה נקרא, ובבריגדת הנייר השתתף גם סוצקבר, והמטרה שלהם הייתה הפוכה למטרה של הנאצים. הייתה לי מטרה אחת בלבד, להציל כל מה שרק אפשר. כאן, באולמות אוניברסיטת וילנה העתיקה, תחת השגחתם של הנאצים, נטבעה בריגדת הנייר לעשות סלקציה לספרים שנועדו למשלוח למכון בפרנקפורט או לבתי חרושת לנייר. סטרשון, מנהל הספרייה, נכדו של מייסדה, לא יכול היה לשאת את מראה הגרמנים העושים בספרייה כבתוך שלהם, ותלה את עצמו ברצועות התפילין שלו. מתוך יותר מ-100,000 ספרים שוגרו לגרמניה כ-20,000. שאר הספרים נמכרו כפסולת נייר לבית החרושת לנייר ב-19 מרק לטונה. 500 ספרי תורה
נמסרו למפעל לעיבוד אורות לתפירת ביטנות למגפיים. בעת עבודתנו במטה רוזנברג, עלה בידינו להציל בשנה וחצי חלק חשוב מאוצרות התרבות העצומים. הסתרנו אותם בתוך קירות אבן, קברנו אותם במרתפים ובמערות, מתוך אמונה שבקרוב מאוד יבוא היום שבו אנשים חופשיים יחפרו ויוציאו אותם בחזרה, לטובת העם ולטובת האנושות כולה. בספטמבר 43, סוצקבר עם פריידקה בורחים מן הגטו, והם לא שוכחים לקחת איתם את כל התיעוד ההיסטורי החשוב המשמעותי שהם הצליחו לאסוף ולשמור עליו במהלך השהות בגטו. תיעוד בלתי רגיל, יחיד במינו של הפשעים של הגרמנים כנגד היהודים וחיי היומיום המופלאים של היהודים בגטו. המזוודה הזאת אפשר לראות, היא די תוצרת בית או משהו מאולתר שנוצר על ידי הפרטיזנים, וללא ספק היא עשויה משברי כנף המטוס שנשלח כדי להביא את המשורר הפרטיזן למוסקבה, והוא מופל. אני חושב שיש לנו את הכבוד הגדול מאוד להיות במובן מסוים קולגות של סוצקבר וחבריו, ואני כארכיונאי, אני חושב שהוא היה ארכיונאי חכם מאוד, ואנחנו רואים כאן באמת את הדבר האותנטי, לדוגמה, תוכניה של התזמורת הסימפונית בגטו, קונצרט שנערך במסגרת הגטו תיאטר ביום ראשון, 9 באוגוסט 1942, וזו התוכניה מתוך נישואי פיגרו, מנדלסון, ברליוז. ואנחנו יכולים לראות כאן בין היתר שירים, קובץ השירים שהוא כתב בגטו. אפשר לראות שהוא אילתר כל מיני שאריות של ניירות שהיו חלק מאיזשהו ספר, מביטנה של ספר, וללא ספק הייתה לו גישה לספרים במסגרת העבודה שלו שם עם בריגדת הנייר. ועל הניירות האלה הוא כתב את השירה שלו. קיטל שחקן, זמר. הוא בוגר בית הספר למשחק בברלין ובית הספר לרצח בפרנקפורט. את התורות שלמד בכל אחד מבתי הספר הוא איחד איחוד הרמוני. בעת אחת האקציות בגטו ציווה קיטל על עושה דברו שיוציאו בשבילו החוץ הפסנתר. הוא התיישב והתחיל לנגן. באותה שעה חשפו הקפונס מלינה והוציאו משם בחור יהודי. הבחור בכה, התחנן שישאירו אותו בחיים. כשהוא ראה את קיטל ליד הפסנתר, הוא נפל לרגליו. קיטל שלף את האקדח שלו, ובעוד יד אחת יורה בבחור, לא הפסיקה ידו השנייה לנגן. ב-23 באוקטובר 1941,
קמה מהומה בגטו. הגיעה פקודה מהגסטאפו על כל היהודים בעלי האישורים הצהובים לצאת למחרת בבוקר לעבודה. לי לא היה אישור צהוב. ללכת ברחובות אסור. לכל מקום שאלך יעצרו אותי הפטרולים. פניתי אל אשר נשאוני רגליי. הוא נמלט מהגטו. הוא ברח, והוא רצה לחצות את הגשר הירוק. וממש לפני סיום חציית הגשר, מגיע לפניו חייל גרמני. ומה אתה יכול לעשות? מימין נער אביליה, אחורה אתה לא יכול לפנות, וקדימה עומד החייל. והוא מספר לי שהוא לא יודע מה בדיוק קרה, אבל איזה כוח פנימי גרם לו להתיישר. אפילו בלי פחד, עם ביטחון גדול, לגשת ישירות לעבר החייל, שאמור לרדוף אחריו, להסתכל לו ישר לתוך העיניים, ולהגיד לו, טוב שאני פוגש אותך. לאן אני יכול לברוח ששם אין גרמנים? וכמו שסבא שלי אמר, אני עשיתי לו שוק פסיכולוגי. ככה, ממש ככה הוא אמר, שוק פסיכולוגי. ואותו חייל מבולבל, פשוט מרים את היד ומראה לו לשם. עשיתי לי סימן. אכנס לסמטה השלישית, אקיש על הדלת השביעית, ושם אני מקווה אמצא מחסה והצלה. הגעתי לרחוב הלנה 21, למשפחת ברטושביץ'. פותחת לו אישה, שהוא מתאר אותה שנראתה כמו אליהו הנביא, עם שיער לבן ארוך, יחפה. והוא לא הצליח להוציא מילה, פשוט נדבקה לו הלשון לחך. והיא גם לא אמרה מילה, היא רק סימנה לו. והחביאה אותו במרתף תפוחי האדמה שלה. הקשישה נעלה את הדלת, הורידה את הווילון על החלון ואמרה, הרגע, חביבי, תישאר אצלי. אציע לך מיטה במרתף, תגור אצלי שם. אני אטוס לנירנברג. אני חש באחריות הנוראה של נסיעתי. אני מתפלל שנשמות הקדושים יהדהדו בדבריי. אני רוצה לדבר יידיש. בלי ספק יידיש. אני רוצה לדבר בלשון העם שהעומדים לדין ניסו בכל כוחם להשמיד אותו ואת שפתו. כך תשמע שם שפתנו. תשמע עד שאלפרד רוזנברג יתפוצץ. בנובמבר 1945, חודשים ספורים אחרי קניית גרמניה, נפתחו משפטי נירנברג, במהלכם הועמדו לדין פושעי המלחמה הנאצים. אברהם סוצקבר נבחר על ידי הסובייטים להעיד על השמדת יהודי אירופה, ועדותו היא מרגעי השיא של משפטי נירנברג. סוצקבר ביקש להעיד ביידיש, אך חויב על ידי הסובייטים לדבר רוסית. כאן, במקום שיצאה הסיסמה על השמדת העם היהודי, נשפטים עכשיו הפושעים. ואני, אולי משורר היידיש היחיד שניצל באירופה הכבושה, בא עכשיו למשפטי נירנברג כעדות חיה לעל מוות של עמי. Repeat after me. I mention your name. Ja, Sutzgewer, Abraham Герцович. Summoned as witness in this trial, вызванный в качестве свидетеля по этому делу, говорит суду только правда.
You must sit down if you wish. פעמיים אמרתי שאינני רוצה לשבת כפי שישבו אחרים. דיברתי בעמידה. כאילו, אומר קדיש על אלו שמתו. Когда немцы захватили моего города Вильно, тогда было там приблизительно 80 тысяч евреев. Ловцы, это же зондеркоманда, ворвались днем и ночью в еврейских помещениях, вырвали отсюда мужчин и загнали их в направлении местечко Фонары, откуда почти никто не пришел обратно. נדרת נדר, לא קיימת עד עכשיו. מילה אחת עדה בי, נקמה, לשווא. אקרא לגשם שימחה רבב ממך. הכרת את קולי? הרי אני עמך. הוא עמד על תחנת הגבול. הוא היה בעצם המשורר. שעמד בין המתים לחיים. כמו הכהן עם המחתה, שהבדיל בין, במגפה, בספר במדבר, בין החיים לבין המתים. וניסה, יש משהו כאילו דיפלומטי, כאילו של אמנות התיווך. למצוא חיבורים, למצוא דרך לאפשר מעברים, מגעים, מעבר לפיזי, זאת אומרת, משהו מטאפיזי. In Green Aquarium, he gives this image of the mediator between the dead and the living, and he uses the image of an aquarium. And the poet, or the eye, is looking into this green aquarium, and he sees everyone in his past swimming there in this ethereal music. And he's so excited. He looks for the face of his beloved, and he finds one, and he knocks on the glass, and they make this, but then he gets impatient. He wants to break the glass because he actually wants to reach out. Of course, when you try to break the glass, the aquarium bursts, and there's nothing there. And then he asks this immortal line, and the dead, have they died? שאלון שהפיצו האמריקאים במחנות העקורים היהודים באירופה. האם תרצו להישאר בגרמניה? האם תרצו להישאר באירופה? לאן תרצו להגר? על השאלה הראשונה השיבו כולם, לא. כך גם על השאלה השנייה. על השאלה השלישית הייתה התשובה, לארץ ישראל או לקרמטוריום. אם לא אהיה עכשיו כולי איתך, ואושר וכאב כאן לא אדע. אם יחד עם הארץ לא ארתך, בארץ געש בחבלי לידה. אם לידתנו יחד לא תובטח, עכשיו, אחרי ככלות העקדה, בארץ בה כל אבן היא סבי, כי אז יצמיעו מים מתחך, ולא אוכל עוד לחם די סובעי, כי אז אגבה כגוי ואל תוכך, יגיע רק בסוף, געגועי. תקומת המדינה הייתה בשבילנו תחיית מתים. אנחנו הבנו והרגשנו את זה. והשירה או הכתיבה ביידיש, השייכת למדינה הצעירה, הייתה ביטוי יותר חזק ויותר קרי. מהספרות העברית באותו זמן. לסופר ביידיש, עתיד פה מאוד מאוד מעורפל, ואז כמובן הוא צריך למצוא את מקומו בחיים. אדם בן 30, עם אישה, עם בת שנולדה במוסקווה. מה אני עושה פה? המקום ההגיוני ללכת אליו מבחינתו, הגיוני במרכאות, היה ניו יורק. מה שלעשות?
לא בניו יורק. ניו יורק זה עכשיו בירת ספרות יידיש, יש בה גלריה שלמה של משוררים יידיים חשובים, למה ללכת לפלסטינה? אז גוט, די אוף גיין דיקה, די אוף שטיין דיקה, מדינס ישראל, איז נישט קינגינציקר בודן פר יידיש. אז מקוקט נישט דו מיט ורמקייט אף דר יידיש קולטור, אף דר יידיש שפרח ונאף ידי שפרס. בארץ ישראל נתפסה היידיש כז'רגון נחות וגלותי, ואף הוטל עליה חרם. אחרי קום המדינה התקבלה החלטה האוסרת הופעות בציבור ביידיש. שנים קודם לכן, ב-1927, התקיים דיון סוער באוניברסיטה העברית בירושלים על הקמת קתדרה ליידיש. התגובות היו קשות וכללו ביטויים כמו חילול הקודש, צלם בהיכל, סכנה על השפה העברית ולשלמות האומה בכלל. אי אפשר להסביר כל פעם את הקשר, את השייכות, את ה... יידיש, אני נולדתי ביידיש, זה בתוכי. אני חיה בעברית ביופייה, נשגבותה, וכל כולי נושמת יידיש בבדידותה. There's no way of minimizing the pain that Yiddish writers felt, including Sutzkever to some extent. But look at his reaction compared to the reaction of others. He comes to Eretz Yisroel, and immediately, the first thing he does when he comes, he goes to the Histadrut. It is the incorporation, practically, of the government. And he insists on establishing a Yiddish literary journal in Tel Aviv. אנחנו נמצאים בעיצומה של מלחמת עצמאות. וסוצקבר מספר באחד מפרקי הזיכרונות שלו שהוא הגיע לשפרינצה, כשהוא היה אז המזכ"ל של ההסתדרות בבית, בבניין ברחוב אלנבי, והוא מתחיל לנדנד לו על די גולדן הקייט, אבל הוא לא ידע שבדיוק הבן של שפרינצה נפל ימים אחדים לפני זה. אז... המתח הזה, אני רוצה ליצור כתבת, ואני רק, בסך הכל, אפשר להגיד צוציק, אני בן 30 וכמה. He created in Tel Aviv the best literary journal that the Yiddish language ever had, one of the longest sustaining journals, and it became the central address for Yiddish creativity in all the world. לא האמינו. שהוא יצליח להוציא יותר מגיליון שניים, שלושה, כן? אבל בהחלט, אפשר לומר, בהקשנות שלו, סוצקבר מצליח להעניק שנים רבות של חיים ל-The Golden Gate. Despite the language policy, Yiddish came home to Israel. שהוא בחר, היה בצורה הכי קפדנית ואחראית. אם זה לא שלם, טוב, זה לא נכנס. הוא היה איש קשה, במובן הזה שאתה לא יכול באמת לעשות טעויות לידו. לא היה אוויר, אתה היית צריך להיות מאוד מדויק. לא העזתי לדבר ולו מילה אחת ביידיש איתו. כי זה היה... לך תדבר עם שייקספיר באנגלית. He had a handshake like iron. You know, he had... If you looked at his hands, you would never have thought that these were the hands of a poet. הוא
הוא פשוט ראה את המציאות החדשה ואת הנופים החדשים. וזה לא בכדי שסוצקבר ממש כבר בסוף שנות ה-40 מתאר את הנגב. את הפואמה הארוכה והמורכבת ביותר על מלחמת השחרור כתב סוצקבר. הוא כתב אותה ביידיש, היא נקראת גייסטיקה ארט. פתאום הוא יכול היה לחדש את עצמו, לחדש את השירה שלו, לחדש את שירת יידיש בדברים שלא היו כמותם. הוא משורר ישראלי. הוא חי מ-47 עד מותו, כמעט בגיל 100 בישראל, יצר בישראל, הוא העמיד פרובלמות ישראליות. הכל כמובן מנקודת המוצא שלו, אחרת, שהיא לא נקודת המוצא של התרבות הציונית העברית הארץ ישראלית. היא שונה, היא לא ניגודית, היא לא לעומתית, אבל היא אחרת, היא באה ממקום אחר. אבל לפי הרגשתי, אנחנו צריכים לראות בו שיר משורר ישראלי גדול, אולי גדול המשוררים הישראלים, מבחינת גובה ההישג שלו, באיזה קונספט יותר רחב של ישראליות, של ישראליות כדבר יותר הטרוגני, לא חד משמעי, לא הסיפור האחד, שאנחנו סיפרנו אותו וסיפרנו אותו וסיפרנו אותו, ועכשיו הוא מתפוצץ לנו בפנים תרבותית כסיפור מכונן. הייתה לו, אני חושב, תחושה שהוא לא רוצה להיות רק יד זיכרון. הוא לא רוצה להיות רק אנדרטה. הוא רוצה להיות משורר חי, עכשווי, תל אביבי, אבל יש יד זיכרון, ויד הזיכרון היא השפה. סוצקבר נשכי כן בשליסן נישט צו שרייבן יידיש. די ברידה צווישן יידיש ונפסן אנדרט שפראך ספרים נשכי שטנן זאת נשכי כן שטיין. Er hat nicht gekannt, Oyston von sich Jiddisch und Tone Pesandisch. באינטואיציה החדש שלו, הוא הבין שאם הוא התקרב יותר מדי מבחינת קורא לספרות העברית או לשירה העברית, הוא יבלה בתוכה. והוא היה צריך לשמור על עולמו האוטונומי, שזה עולם אוטונומי של משורר ביידיש בעיר העברית הראשונה. פויגום פונם חרמון, ווסיכוב גשלוסן קנשף, נוחין אל הציפור מדן הרציקר נגינה, ברינג השני הקינדישן, אויב דיינה פליגל דינה פו מיין היים דר איר וו איים וט ליבר זיין די לנדשאפט אונם שני וט קל זיין אין דר פלאמיקר מדינה. כדי שהמדינה תהיה חמימה, כדי שהמדינה תהיה יהודית, צריך להביא שלג מליטה לקיץ הישראלי, ואז לא יהיה קר כאן, במובן שזר, רחוק. זה מבצע, כשהוא מגיע לארץ הוא מתחיל ליצור מערכות של חיבור, מערכות שמאפשרות המשכיות. הוא לא נכנע לזמן, הוא לא נכנע לזמן, הוא לא נכנע לכאן, הוא גם לא רצה לכתוב שירה מינימליסטית, כפי שהיא חלק מן השירה העברית, אלא הוא שאף כל הזמן לשירה מז'ורית בשפה ש... היו לה מעט קוראים. כדי דוס ליד זול גיבויר, מוזס בפרוך פרטוורן, מתעשוידס דיקר טרר. די טרר כן זיין די בווגן פון הצווי השמייכל, אפיל הלוואי. אבל און דם לצטן אויפצפו, ווס פרוונדלט ורטר אין גזנג, און עוד דר קלייניקאית, ווס איר נשומה דיקה פונקציה איז, קון דוס ליד נית גבוירן ורן. און אס טרפט, אס בלויז ביים אוטם פון טויט, בלוס טריין דר פואט אין זיין ליד לב.
מן השירים הראשונים שלו רואים שהוא חי בתחושה של יהוד כמשורר. והתחושה הזאת אפילו התחזקה אצלו בשנים האחרונות, כשהוא חש בצדק שהוא משורר היידיש הגדול האחרון. הוא חזר פעם אחר פעם אחר השאלה, ומבריס פורדר גרסטר פואט הפידיש. מי בכל זאת המשורר הגדול ביותר ביידיש? איזה מין משורר אני? תגיד לי איזה מין משורר אני. הוא התעייף מזה שמדדו אותו במידת שירת יידיש. הוא חשב, בצדק גמור, לדעתי, שהוא משורר שצריך למדד בקנה מידה אוניברסלי. שאל אותי, אני שואל אותי, יזכרו אותי, יזכרו אותי. אמרתי לו, כל עוד יהיה בעולם בן אדם שיוכל לטעום מילה ביידיש, יזכרו אותך. Unsevet sein beim Mäuslus von der Teg, dämbelt wird geschehen, der Benodem wird nicht mehr der Nenterin zu sein hungrig Mäul, nicht kein Bräut, nicht kein Rindfleisch, nicht kein Feig, nicht kein Honig. Versuchen wird der Bläus ein Wort oder zwei und wären gesättigt. בחורף 2010 נסעה נכדתו של סוצקבר, הדס, להיידלברג שבגרמניה, ליטול חלק בפרויקט תיאטרון משותף ישראלי-גרמני. סוצקבר, שמעולם לא ביקר בגרמניה מאז המלחמה ואף החרים את מוצריה, נתן לה את אישורו למסע. נסעתי עם אג'נדה מאוד מאוד ברורה, לספר את הסיפור של המשפחה שלי, של אברשה וסבתא. ובערב הפרימיירה, בבוקר אני מקבלת טלפון מאימא, מתקשרת אליי, ואומרת לי שאברשה נפטר. ובאותו רגע אני התבלבלתי. מה אני אמורה לעשות עכשיו? ואז אני זוכרת ש... הדרמטורג של בית לסי לקח אותי ואמר לי, זה ההספד הכי טוב שאת יכולה לתת לו. וזה מה שעשינו בסופו של דבר, עשינו את ההצגה. אני זוכרת שבסוף השחקן פרנק עצר את המחיאות כפיים ואמר, אני רוצה לספר לכם משהו. במשך 5 שבועות אנחנו עבדנו על ההצגה הזאת, ואברהם סוצקבר, הם ממש חלק מאיתנו בהצגה, והיום הוא נפטר. אני זוכרת שהוא אמר את זה בגרמנית, וזה... כל ההצגה החזקתי. אתה יודע, כי אנחנו אנשי מקצוע, אז החזקתי. אבל ברגע שהוא אמר, אברהם סוצקבר טוט, בגרמנית, אז כבר שם התפרקתי. כל ההצגה הזה היה... אני הייתי במקצוע, ושם, כשהקהל הגרמני מחא לו כפיים, מחא לאברהם סוצקבר כפיים. כל לוויה היא עצובה, אבל בלוויה הזאת היה משהו... אפילו יותר עצוב. גם כי הייתה איזושהי תחושה מאוד עמוקה של האנשים שהיו שם, שזו לא לוויה רגילה, ואפילו לא לוויה רגילה של משורר גדול, אלא לוויה של שפה, לוויה של תרבות, לוויה של מאה שלמה שנקברת. והדבר השני שהיה כל כך קשה בלוויה הזאת, זה שהיו מעט מאוד אנשים. מעט מאוד אנשים באו ללוות אותו בדרכו האחרונה. אולי כמה עשרות, אולי אפילו פחות. וזו הייתה המחשה מאוד ברורה למקום השולי שלו, הלא נחוץ שלו,
המוקצה שלו, המוקה שלו מן התרבות השלטת כאן, מן התרבות הישראלית, העברית, הצברית, שלא שמה על היידיש, ולא שמה על המשורר היידי הגדול הזה שחי בקרבה, ודבר האחרון שעניין אותה. The hardest moment I had with him, the only time he lost his temper with me, is something that I'm not sure one should tell about. Nothing like it ever happened before, and nothing like it ever happened after. We were in Oxford. It was a conference on Yiddish, and in the evening we went out to have drinks together, and we talked and talked and talked. We would talk a lot. And at one point he told me about this man who was in the Partisans, and then he went back into Vilna. And I couldn't grasp what was happening in this story. So I said to him, why would someone who was already out in the forests go back into the ghetto? I think that was the question I put to him. And suddenly he saw this girl. She understands nothing. He totally lost confidence in me. And instead of someone who you could confide in and talk to as if I was a girl, you know, he saw the opposite. And he said to me, Was weißt du? Was weißt du von die zappeldicke Rucksack? Oh my God. And then I understood what he meant. What he meant was mothers who took their infants and abandoned them on street corners. And the babies were not dead. And indeed, I knew, I did not know, and he was right. What would this stupid girl ever know, really? The only reason this is worth telling is because it tells you how much Sutzkever did not talk about. He would never have talked about this. He would never have talked about what went on in the ghetto. מי יישאר? מה יישאר? אולי הרוח על הים. וישאר העיוורון של העיוור שנעלם. וישאר סימן של ים, חוט דק של קצף מתנוצץ. וישאר ענן קטן, אשר נתפס בראש העץ. מי יישאר? מה יישאר? כי תישאר עוד הברה. אשר תדשי את בריאתה מבראשית ברא. ושושנת כינור אשר לכבוד עצמה תנאים, אולי אותה יבינו שבעה בעשבים. ומכל הכוכבים שמצפון לאדמה, עוד יישאר כוכב אחד אשר נפל לתוך דמעה. ותישאר טיפה של יין כתמיד בתוך כדאי. מי יישאר? אלוהים יישאר. לך זה לא די?